אנחנו מחכים למשיח הרבה שנים. בואו נקבל את המשיח. אני מאמין באמונה שלמה בביאת המשיח. אני מאמין, כולם שרים משיח, משיח, משיח. משיח, משיח, משיח. לפני שאתה עולה, יש לי שאלה אחת לשאול אותך. למה אתה נותן לנו לחכות כל כך הרבה שנים? למה אתה לא בא כבר? החמור במוסד. זה טוב, החמור במוסד. תחליף, בטח לקחת של אופן או משהו. צבע אחר. נכון, היום ראש חודש, היום זה ראש חודש, ואנחנו קוראים את הקטע המיוחד של היום. בכבוד משיח, בבקשה. העולם ברכו את אדוני מבורך, ברוך אדוני מבורך, לעולם בהילוך אתה אדוני, אלוהים לכל עם אשר בחר בנו כל עמים, ונתן לנו את תורתו, ברוך אתה אדוני, נותן התורה, ובראשי חודשכם תקריבו עולה לאדוני, פרים בני בקר שניים, יעיל אחד, כבשים בני שנה, 7 תמימים ושלושה עשרונים, סולת מלכה בלולה בשמן, לפר האחד ושני עשרונים, סולת מלכה בלולה בשמן, ליל האחד בעשרון, סולת מלכה בלולה בשמן, לכבש האחד עולה ריח ניחוח, ישב לאדוני ונזכם חצי זאת עולת חודש בחודשו לחודשי השנה, וסיריזם אחד לחטאת לאדוני על עולת התמיד יעשה ונזכור. ברוך אתה אדוני אלוהינו לעולם אשר נתן לנו תורתו תאכלת בחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה ויתקדש ויתקדש שם רבה בעלמת עיר וחירות וימליכם מלכות ויצמח פורקנה ויקרב נשיכם בחייכם וביומכם ובחיי כל בית ישראל בגלה ובזמן קריב ואימו אמן. יש שבירתה ונחמתה תמיד בעלמה ומואמן. איפה הכבאים למשיח? איזה פייטן, איזה תענוג לאוזניים, חזק וברוך תהיה. מי שברך את אמותינו שמח לנו לברך את ספיר.
בת רות תמר, שהקדוש ברוך הוא ישלח לה רפואה שלמה, אין לה רפנלה, ייתן לה בשורות טובות בעזרת השם, אמן, כן יהי רצון. מי שדרך יותר מברך קודם כל את משיח בן חנה, שעלה לכבוד התורה ולכבוד בר מצווה ולימד כל כך יפה את החתן שלנו, מחיאות כפיים, שבורא עולם ייתן לך ברכה ושמחה והצלחה, תמיד תהיה אהוב על כולם, תמיד תשמח עם כולם ותמיד תשמח עם כולם מתוך בריאות ואריכות ימים, וכן יהי רצון ונאמר אמן. תודה רבה רבה.